היי חברים, אנחנו מתחילים. אז ערב טוב לכולם, הדרכת שופטים, תחרות צוותי שיפור ושש סיגמה. נבחרתם בגלל שאתם אנשים אחראיים, בגלל השקיפות שאתם תנהגו בה, בגלל המקצועיות שלכם. תראו מה אני עושה לכם, איזה טפיחות על הכתף. צוותיות וההוגנות שלכם. לוח הזמנים, קבלת תקצירים מתבצעת בימים אלה, אתם כולכם קיבלתם קישור לתיקיית התקצירים ברשת, מי שאין לו את הקישור שיודיע לי, אני אשלח לו את הקישור, זה נמצא בקבוצה של צוותי השופטים. היום אנחנו עושים הדרכת שופטים, אני מקווה שבתוך שבועיים נקבל הקצאה למושבים. חברים, יש לנו כבר 30 צוותים, שזה הישג יפה בתקופה הזאת. לא ציפיתי האמת, התחלנו קשה, אבל 30 צוותים, בסדר מירית? זה מופיע בקבוצה של צוות השופטים, אבל אני אשלח לך. ובעשירי לדצמבר, איילת, אני אבדוק שאת מצורפת לקבוצה, בעשירי לדצמבר, תחרות צוותי שיפור ושש סיגמה, מ-9 בבוקר עד 5, יש לנו שם יום עמוס, אף על פי שיש רק במרכאות כפולות 30 צוותים. זה לוח הזמנים. התחרות, פרזנטציה בשני שלבי התחרות, תחרות יש שני שלבים, שלב המוקדמות ושלב הגמר, עד 20 דקות, כוללת 5 דקות לשאלות שופטים ותשובות המציגים. תכף נדבר על איך שואלים שאלות. שיפוט במושבי המוקדמות, כל שופט נותן ציונים לעבודות הצוותים במושב שלו. מכיוון שאני נותן את התקצירים פתוח לכולם, ברגע שתקבלו את הציוות למושב עם הצוותים שאתם שופטים אותם, תיכנסו לתקצירים, תקראו אותם, לא כל הצוותים שולחים תקצירים, אנחנו יודעים. צוות שיקבל בממוצע את הציון הגבוה ביותר במושב, עולה לשלב הגמר. מכיוון שיהיו 5 מושבים, יהיו 5 צוותים בגמר. תחרות הגמר תהיה בין 5 הצוותים, שכל אחד מהם בעצם הגיע למקום ראשון במושב שלו. הזוכה בשלב הגמר, מקום ראשון. שאר המתמודדים בשלב הגמר, עוד 4, כולם מקום שני. מקום שני בכל אחד מהמושבים מקבל מקום שלישי, זאת אומרת יהיה 1 מקום ראשון, 4 מקום שני, 5 מקום שלישי. בנוסף, אנחנו נותנים באחריות משה תעודות הוקרה לצוותים שעשו עבודה מיוחדת, וזה בנפרד, בלי מקום כאילו ראשון, שני, שלישי. אז זאת התחרות. מתודה של עבודת צוות, לא חובה שכל הצוותים יעשו בדיוק את המתודה הזאת, אבל סתם שנזכיר לנו, מתודה של עבודת צוות, מה שמוצג לכם כאן מופיע בחוברת של ארגון צאלה, גדעון פה ממקימי הארגון, וככה הם בעצם נתנו את המתודה של עבודת צוות ב-12 ישיבות. העבודה העיקרית של הצוותים היא בין הישיבות. בישיבה הראשונה מקימים את הצוות, מכירים את התהליך, ממנים ראש צוות, ואת שאר התפקידים של אנשי הצוות כמו תורן ומתזמן וכדומה. בישיבה השנייה מנסחים את הבעיה בשיטת סמארט, ובודקים מה המצב הנוכחי כרגע על ידי איסוף נתונים. אמרתי, העבודה העיקרית היא בין הישיבות, ולכן איסוף הנתונים יהיה בין ישיבה 2 וישיבה 3. בישיבה 3 פורסים את התהליך, אם בשיטת סימפוק או אם בשיטת תרשים זרימה, לתת שלבים קטנים ככל האפשר. בישיבה הרביעית מבצעים ניתוח סיכונים לכל שלב, ובשיבה החמישית אוספים נתונים על הפעילות בטבלאות ותרשימים, כדי לדעת בכלל מה קורה היום. בישיבה השישית מנתחים סיבות שורש לכל אחד
מהבעיות העיקריות. בישיבה השביעית סיעור מוחות וגיבוש פתרונות לסיבת השורש, וזה בעצם כבר הצוות מתחיל להתכנס לקראת פתרונות. ישיבה השמינית בחירת פתרון על ידי טבלאות בחירה וניתוחי עלות. ישיבה תשיעית גיבוש תוכנית למימוש הפתרון שנבחר. ישיבה עשירית ביצוע מיני מערכת, כמובן עבודה היא בין ישיבה עשירית ל-11, עושים מה שנקרא ניסוי בקטן. מי שהקשיב, חברים, מי שיש לו רעש רקע לשים מיוט. בישיבה העשירית ביצוע ניסוי מערכת, מי שראה את הקורס למתודת צוותי שיפור שנערך בראשותו של רמי בלשכת המהנדסים יחד עם מירית ועוד מדריכים, אז אלה בדיוק הדברים שעשינו שם. ובישיבה ה-11 מציגים את הפתרון להנהלה, מקבלים אישור לפעילות מתקנת כלל ארגונית. בישיבה ה-12 עושים מימוש, חוגגים את סיום עבודת הצוות ומתחילים להעריך אפקטיביות וגיבוש מעקב מתמיד. בגדול אלה הצעדים, לא חובה שכל צוות יעשה בדיוק את השלבים האלה. התקציב, אנחנו מבקשים שברגע שיהיה לכם הקצאה, מי שמעניין אותו יכול לקרוא את כל התקצירים, ברגע שיהיה לכם הקצאה למושב, קחו את התקצירים של העבודות של הצוותים שלכם, תקראו אותם. כמו שאמרתי, לא כל הצוותים מגישים, יש צוותים מסווגים שלא מגישים תקציר, ויש צוותים עצלנים שלא מגישים תקציר. אבל אנחנו מקבלים את כולם באהבה. יש לנתח את התקצירים בהתאמה לקריטריונים שעוד מעט נדבר עליהם. תכינו כבר שאלות אם אין לכם מענה בתקציר. הקריטריונים לשיפוט, תכף נראה אותם. לקריטריונים יש חשיבות שונה ולכן יש להם משקלים, תכף נראה את המשקלים. צריך להתייחס בשוויון לכל הקריטריונים ולכל הצוותים. בטופס השיפוט לכל קריטריון אתם נותנים ציון מ-0 עד 100 בלי להתחשב בקריטריון, בלי להתחשב במשקל. הציון תמיד יהיה מ-0 עד 100. מומלץ למלא את טופס השיפוט מיד תום גמר הצגת הצוות, אבל כמו שמי שכבר שפט בתחרויות קודמות, אני אשלח גם טופס שאפשר למלא אותו במשך התחרות ולמלא אחר כך באפליקציה שתכף נראה אותה בסוף הצוותים. אבל אנחנו ממליצים כי זה טרי במוח, ראיתם עכשיו את המצגת, ראיתם את הצוות, שאלתם שאלות, קיבלתם תשובות, תמלאו ציונים, חבל להתעכב. קריטריון מספר 1, המשקל שלו 30%, ההגדרה שלו, הגדרת הבעיה, תחומיה אמנון, צריך גם לכתוב נימוק, למה הגדרנו את זה, או רק ציון? לא, רק ציון. רק ציון, אוקיי. עוד מעט נגיע לאפליקציה, אתה תראה שאתה מקבל אפליקציה, אתה כותב רק מספרים. הגדרת הבעיה, תחומיה וממדיה בליווי ממצאים, שיראו לנו לא סתם ברבורים, אלא להראות. הבעיה צריכה להיות פער בין מצב מצוי למצב רצוי, כמובן. צריכים לראות שהצוות הגדיר את הבעיה נכון, וצריכים גם לזכור לקריטריון החמישי, תכף שנגיע אליו, מה הייתה הגדרת הבעיה. כי הרבה פעמים אנחנו קיבלנו צוותים שהגדירו בעיה א', והפתרון שלהם ענה על בעיה ב', ראינו. האם הצוות הצליח להגדיר נכון את הבעיה העומדת לפניו? כמובן, דרך אגב, אתם לא צריכים לרשום כלום, אתם מקבלים את המצגת. כגון רווחיות נמוכה, ריבוי פגמים בייצור, ריבוי תלונות לקוח, כאלה בעיות. אנחנו רוצים לראות שמשתמשים בכלים, מדידות ושיטות לאיתור מקורות הבעיה. אם זה שיטת עצמות דג, אם זה שיטת 5 למה, אם זה שיטת סיפו. איך הגעתם לסיבת השורש?
ואנחנו רוצים לראות יצירתיות וחדשנות בחשיבה להגדרת הבעיה, ועל זה אנחנו ניתן ציון מ-0 עד 100, אחר כך בחישוב אני נותן לו משקל של 30%. הקריטריון הבא, יעדי השיפור. האם הציגו פתרונות חלופיים? האם הציגו את פוטנציאל השיפור על פי הפתרון שנבחר? האם בוצע בעצם יישום? היו לנו צוותים שהציגו רעיונות נהדרים, אבל הפתרון עדיין לא יושם. צריך להתחשב בזה במתן הציון. האם היה הפקת לקחים ומסקנות חוזרות? האם בסיום יישום הפתרון הצוות וההנהלה והלקוחות מרוצים מהתוצאות, או שנדרש סבב שיפור נוסף? לכל אלה אתם נותנים ציון בקריטריון 2 מ-0 עד 100, אני אחר כך משקלל את זה ב-25%. קריטריון 3, מקוריות וחדשנות בפתרון. לראות שהדברים לא טריוויאליים, לא לוקחים מצד אחד דברים שכבר נעשו במקום אחר, מצד שני זה לא פוסל את הפתרון. כי לעשות ריוז לפתרונות במקומות אחרים לבעיה אחרת, זה גם מקורי. לכן הפתרון צריך להיות הן יצירתי, והן יכול להיות ריוז של פתרון ממקום אחר. אנחנו רוצים לראות חדשנות, רעיון יצירתי שמורכב מאוסף של דברים קיימים, ושימוש באחד או כמה מרכיבים, כדי ליצור משהו חדש. שוב, אתם נותנים ציון מ-0 עד 100, אני אחר כך משקלל את זה ב-15%. קריטריון 4, שימוש בכלים וטכניקות. אנחנו רוצים לראות אחד או יותר מהכלים הבאים. תרשים סיבת תוצאה, עצמות דג, ניתוח פרטו, תרשים שכיחויות, היסטוגרמה שנקרא, תרשים זרימה או סיפוק, גיליון איסוף נתונים או צ'קליסט, תרשים פיזור או תרשים בקרה, 1, 2, 3, לראות שהם בכלל משתמשים בכלים וטכניקות ולא ממציאים את הפתרון מהאוויר, או לוקחים פתרון קיים ומציירים סביבו את עיגולי המטרה. קריטריון 5, ניהול עבודת הצוות. אנחנו רוצים לראות שבאמת הייתה עבודת צוות ולא, כמו שכבר ראינו כמה פעמים, היה מישהו שפתר בעיה ואז הוא לקח כמה אנשים סביבו ואמר בואו נעשה מזה עבודת צוות. אם אנחנו יכולים לראות שזה כך, אנחנו ניתן ציון מ-0 עד 100, אחר כך אני מתמחר את זה ב-10%. לראות האם השיפור יושם לתקופת זמן מספקת שבכלל יש הישגים, לראות שהועלו רעיונות ונבחר פתרון מתאים, לראות שמציגים את חברי הצוות, מדברים על מספר פגישות, מדברים על משך הזמן שהצוות הקדיש לנושא וכדומה. קריטריון 6 ואחרון, המשקל שלו הוא 5%, וזה המצגת. מצגת היא הדבר הכי פחות חשוב, כי אנחנו רוצים לראות עבודת צוות, הגדרת בעיה ומציאת פתרון, ולכן המצגת היא החלק הכי פחות חשוב, ניתן לו 5%, אתם נותנים ציון מ-0 עד 100. אנחנו רוצים לראות שלא דחסו מלל בשקף אחד, אנחנו רוצים לראות שכל מרכיבי עבודת הצוות נמצאים במצגת, אנחנו רוצים לראות שמי שמציג את הצוות יתכונן, למד, אנחנו מתאמצים, אנחנו באים, אנחנו משקיעים זמן, אנחנו מצפים שגם הצוותים יבואו מוכנים להציג את העבודה שלהם, ולראות שהרעיון נבחר מתוך רעיונות עד לנגיעה בשורש הבעיה. לזה אנחנו נותנים ציון מ-0 עד 100, אני משקלל את זה אחר כך ב-5%. אלה 6 הקריטריונים. צוות השיפוט, חברים, חובה לקרוא בעיון את דפי התקציר של הצוותים שאתם שופטים, אם יש. יש לקחת בחשבון שבתחרות משתתפים צוותים מנוסים, למשל צוותים שתראו מרשות המיסים, כולם צוותים מנוסים שעוברים הדרכה, שעוברים לימוד, עבודת צוות, צוותים שיבואו לכם, יש לנו צוות מבית חולים איכילוב, שזה פעם ראשונה שהם בכלל עושים עבודת צוות,
צוות מבית חולים אסותא אשדוד, שפעם ראשונה שעושים עבודת צוות. אפשר שאלה? מה הייתה השאלה? אני רוצה רגע לשאול לגבי העניין של המשקל של 10% לעבודת צוות בקריטריונים. שאל? 10% בצוותי שיפור, שאנחנו רוצים לראות צוותים, זה לא נמוך מדי 10%? יכול להיות, אבל אנחנו שקלנו את כל הקריטריונים, כי אתה צריך לא לקחת קריטריון אחד ולהגיד בוא נגדיל אותו, זה צריך לקחת על חשבון משהו אחר, ולכן החלטנו על הקריטריונים, כל אחד באיזון לתרומה שלו לעבודת הצוות. וכמובן שכל הקריטריונים האלה כבר הופצו לצוותים, הם כבר יודעים אותם, ועכשיו בשלב זה כבר כמובן לא נוכל לשנות. בחשיבה שאנחנו עושים תמיד אחרי התחרות, אני מקווה שתשתתף, תעלה את הנושא הזה, כי אנחנו פתוחים לרעיונות לקראת שנה הבאה. הציון בכל סעיף יהיה בין 0 ל-100%, ללא התחשבות באחוזי הקריטריון, זה אני עושה. אל תמהרו לכתוב את הציון לפני שהצוות גמר, כי לפעמים בסוף עבודת הצוות הם יכולים לתת תשובה לקריטריון של התחלת הצוות. אז ההתרשמות עשויה להשתנות, תחכו לגמר עבודת הצוות. חבריי השופטים, לא שואלים שאלות בזמן שהצוות מציג. תנו להם לעשות את המצגת. בסיום תשאלו שאלות הבהרה, באדיבות, נימוס, באורך רוח, אל תשכחו. הצוותים עבדו קשה מאוד, גם בפעילות הצוות וגם כדי להגיע לתחרות. המערכת שאנחנו שופטים איתה היא מערכת ממוחשבת. אתם תקבלו, עוד מעט תראו את ההסבר, אתם תקבלו אפליקציה לסלולרי שלכם, כל השיפוט הוא בעזרת הסלולרי שלכם, אין ניירות. יש לזכור שזאת תחרות. ופתאום תגידו, רגע, צוות מספר 5 וצוות מספר 7, אני רוצה לתת להם 100% והכל. זה תחרות, ולכן צריך לבחור את הצוות הטוב ביותר בכל אחד מהקריטריונים. טופס השיפוט הממוחשב. אתם תקבלו קישור לסלולרי שלכם, עם הודעה בוואטסאפ, נא ללחוץ על הקישור. נכנסתם לטופס, זה מה שאתם רואים, זה צילום מצח, טופס הערכת שופטים. יש לציין את מספר הצוות הנבחן מתוך לוח הזמנים של התחרות. זאת אומרת, מושב מספר 1 יהיה צוות 24, צוות 37, צוות 42. זה המספר שאתם רושמים פה. לא צוות ראשון, שני, שלישי, לפי הצגת הצוות במושב, אלא מספרו בלוח הזמנים. תציינו בבקשה את שם השופט, שם ומשפחה. אני מניח שיש יותר ממשה אחד. אז אני צריך שם ומשפחה כדי לדעת מה נתן, איזה שופט נתן איזה ציון. מיד אחרי זה אתם מקבלים את הנושאים. וכדי שלא תצטרכו לזכור, לכל קריטריון אתם מקבלים גם את הקריטריון. ואנחנו אומרים לכם, שאלה ראשונה, תרומת הפתרון, ואנחנו נותנים לכם בכמה מדובר, אתם נותנים מ-0 עד 100. נכון שכתוב פה 30%, זה אני מחשב אחר כך. זה רק לידיעה. פה אתם כותבים 82, 95. מספר מ-0 עד 100. קריטריון מספר 2, מקוריות וחדשנות. שוב, מ-0 עד 100. יישום ובקרת תוצאות, קריטריון מספר 3, מ-0 עד 100. שוב, בחלק הירוק כתוב לכם במה מדובר. מתודולוגיית עבודת הצוות 10%, מ-0 עד 100. שימוש בכלים וטכניקות, מ-0 עד 100, אני נותן לזה 10% בסוף, והקריטריון השישי והאחרון, איכות הדוח והמצגת, משקל 5%, אתם נותנים מ-0 עד 100. שאלה. טוב, אתם מקבלים ריבוע, כן איילת? שתי שאלות בעצם. קודם כל, יש לנו זמן בין צוות לצוות כדי למלא את זה? בוודאי.
בוודאי, יש לכם 10 דקות. 10 דקות? אוקיי. ודבר שני, האם מה שרשום באפליקציה בירוק, ההנחיות האלה מתאים למה שהראית עכשיו במצגת? בוודאי. אחד לאחד. אחד. בסוף, כשגמרתם את השישי, אתם מקבלים הודעה. שופטים יקרים, נא לבדוק היטב את הציונים שנתתם. לחיצה על שליחת הטופס מונעת אפשרות תיקון. תגלגלו אחורה ותראו שאכן זה הציונים שאתם רוצים לתת, ושכולם מ-0 עד 100. ואז תלחצו לשלוח את הטופס, גם הטופס יישלח, וגם ייפתח לכם טופס חדש לצוות הבא. אנו מודים לכם על מילוי הטופס, ואז אתם מקבלים קישור לטופס חדש, לשיפוט של הצוות הבא בתור. חברים, תודה על ההקשבה, ועכשיו שיעורי בית. בעוד כשעה תקבלו מצגת של צוות, לא מהתחרות הנוכחית, וקישור לטופס שיפוט דוגמה. ואני מבקש מכולם לראות את המצגת, לקרוא אותה, זה יהיה מצגת של 5-6 שקפים, ולתת ציונים לפי מה שלמדנו היום, מ-0 עד 100 לכל אחד מהקריטריונים, ולשלוח. אני אבדוק את הציונים, ואם יש לי הערות, אני אשלח לכם. זאת ההזדמנות שלכם ללמוד על חם, באמת איך עושים את השיפוט. אז אני מודה לכם, ובעוד כשעה, תשאלו למה שעה, כי אני הולך לאכול צהריים. בעוד כשעה תקבלו את המצגת וקישור לטופס שיפוט דוגמה. שאלות עד כאן. אמנון, אנחנו נותנים ציונים אחרי כל צוות, בלי להתחשב בהשוואה לצוות, כלומר... אתה לא משווה צוות, כל צוות זה העבודה שלו, אתה לא משווה, אין שוויון, אין השוואה בין הצוותים. אתה לא מחליט שצוות של חיל האוויר יקבל ציון יותר נמוך, כי צוות של חיל הים עשה עבודה יותר טובה, לא. צוות של חיל האוויר צריך לקבל את הציונים שלו, וצוות של חיל הים תחליט ציונים שלו באובייקטיביות, ולא להשוות בין הצוותים, כי זה לא הוגן. אמנון, אנחנו מקבלים את זה גם לטלפון וגם למייל? לא, אתה מקבל את זה רק לטלפון. אנחנו עובדים בתחרות לא יהיה לך מחשב. אוקיי. בתחרות יהיה לך רק סלולרי. אמנון, יש את הסדר יום של היום שיפוט? לא, זה יצא כמו שאמרתי בהתחלה, כשבוע וחצי לפני התחרות. אמנון. פשוט אנחנו צוותים, הגענו כבר ל-30 צוותים, ואנחנו עוד צוותים מצטרפים כרגיל ברגע האחרון. בקשר לשיעורי הבית. כן. השאלה היא, האם המצגת, אני יכול לראות אותה על המחשב, ובטלפון אני אתן את הציונים? כי לראות גם וגם באותה... בוודאי, זה אותה מצגת. אתה מקבל... כן, לא, אבל אני מתכוון, אתה שולח את זה במה? בוואטסאפ אתה שולח את ה... אני שולח לך קישור, ואתה תראה אותה איך קוראים למצגות של גוגל? פאורפוינט? לא פאורפוינט, מצגות. לא. המצגות של גוגל. גוגל סלייד. גוגל סלייד, בדיוק. כי גוגל בכלל זה כלי שיתופי מטורף. אני הכל משתף בגוגל. כל מה שאני צריך לשתף בגוגל. מי שופט בגמר? כולם. זאת אומרת... כמה אנחנו נהיה בכל צוות ששופט... כרגע יש 6 שופטים לכל מושב, אבל בכל יום אני מקבל הודעה מכמה שופטים או משופט פה ושם, מה לעשות, אני לא יכול להגיע או אני לא יכול לשפוט, אני מניח שבסוף נגיע ל5 שופטים למושב פלוס מתלמד אחד. באוניברסיטה הפתוחה ברעננה, כן? באוניברסיטה הפתוחה ברעננה, קומה -1. יש איזשהו שאטל או משהו כזה מהרכבת, או שזה לא מתוכנן? לא, אין, גם אני מגיע עם תחבורה ציבורית, אני מגיע עם אוטובוס, מתל אביב דרך אגב. אוקיי, אני אגיע עם רכבת, אז בסדר.
אמנון, במצגת שלך אתם ציינתם בנושא של שיטות סטטיסטיות לכל צוות, בבחירה של לפחות אחד, הצגת שם מספר שיטות. אני לא הייתי מסייג את זה רק לשיטות הנתונות. כן, אני לא הייתי מסייג את זה רק לשבע האלה, הייתי פותח את זה לכל שיטה או כלי סטטיסטי כזה או אחר, היה מקובל עליי. זאת אומרת, אתה יודע שאנחנו רוצים לקדם את התחום הזה של שימוש בכלים סטטיסטיים אצל צוותים. מסכים איתך ב100%. 100%. אוקיי, בסדר גמור. אני רוצה להוסיף משהו בנושא הזה, רק כדאי מאוד לקחת לתשומת הלב, אנחנו הרבה פעמים כשופטים, שופטים היותר מנוסים, רואים בתחרויות גם מישהו שסתם עשה איזה פרויקט התייעלות כי הוא היה צריך לקצץ במשאבים או משהו כזה, ואז הוא החליט שזה צוות שיפור והוא מגיע לתחרות, ויש שופטים שאפילו נותנים לו ציונים גבוהים על עבודת צוות שהוא אף פעם לא עשה. אז תהיו ערניים לדבר הזה ותשימו לב, ניתן בקלות להבחין בצוותים כאלה, וכדאי לנקל אותם בהתאם, כי מי שבאמת עבד לפי עבודת צוות, הוא גם מציג את עבודת הצוות. כמה פעמים הוא נפגש הצוות, מה בדיוק הייתה דרך העבודה שלהם, ומי שמתקשה להציג את זה, אז זה ברור שזה לא באמת היה צוות. בהחלט, בהחלט. מגיע בדרך כלל נציג אחד או כל הצוות? לא הבנתי. להצגה מגיע בן אדם אחד או כל הצוות? יש צוותים, בייחוד צוותים של הצבא, בדרך כלל מגיע נציג אחד. הצוותים האזרחיים אוהבים לבוא הרבה אנשים, כל הצוות מגיע. אבל מהצבא בדרך כלל מגיע, מסיבות מובנות, מגיע נציג. הם באים מאוד גאים בזה, והם באים כולם, ונותנים קרדיט לכולם, וכל אחד יש לו חלק במצגת, אתם תראו את זה. אמנון, שאלה אחרת, אני יכול לעבוד שיש לי ידי נייר שאני כותב עליו, ואז מזין את הנתונים לטלפון. זה גם פולבק חשוב, במידה ויש איזושהי תקלה, אתה לא מאבד את כל הציונים שלך. בעבר דנו על הנושא הזה, ואנחנו הוצאנו טופס hard copy, שאפשר היה להדפיס ולהחזיק לידך. אתה רוצה דבר כזה, או שכל אחד ימציא לעצמו? אתה לא הקשבת או שהגעת מאוחר, אני שולח כזה טופס בוודאי, כמו כל תחרות, אבל אין סיבה שתהיה תקלה, כי אנחנו עובדים באינטרנט, והכל בסדר. אין סיבה שתהיה תקלה, כי תקלות אף פעם לא קורות, נכון? נכון. יפה, אוקיי, בכל זאת, תודה. נכון. שתבין שהאפליקציה שאני עובד איתה, כל פעם שאתה רושם ציונים ושולח לי, היא מורידה את זה כבר, זאת אומרת, זה נשמע. זאת אומרת, גם אם תהיה תקלה, הציונים נשמרו כבר, הם ישנם. כך שאנחנו לא חושבים שתהיה תקלה, אנחנו גם מאוד מנוסים עם האפליקציה הזאת, זה כבר פעם, משה, פעם חמישית, פעם שישית. כן, אפשר לומר באמת שעם השנים באמת אנחנו התנסינו באיכות טובה מאוד של ביצועים של המערכת. אני חושב אבל עדיין אני חושב שיש אלמנט של ייחוס, ברגע שממלאים את הציונים בדף, אתה יכולים לראות פחות או יותר את מה נתת ולעשות איזשהו ייחוס לצוותים אחרים בתוך אותו סשן. ככה שלפעמים הדבר הזה עושה את זה. אני יכול להגיד, אוקיי, אתה יכול לאהוב או לא, אני יודע שאותי זה משמש, ועושה לי הרבה פעמים בלנס נכון במתן הניקוד. רמי, אני אענה לך רק בתשובה אחת. אתה השופט. אתה השופט. בדיוק. בדיוק. 100%, אני מקבל את זה, אני מקבל את העובדה שהם שופטים שונים, שופטים בתצורות שונות בתוך מסגרת אחודה. מקבל את זה, אני מבין. ואני שמח שזה ככה, כי זה מביא מגוון. אני גם הבנתי שלא כל השופטים נמצאים בקבוצת וואטסאפ של צוות השופטים, אני אתקן את זה הערב, לפני שאני שולח את המצגת, ואני אצרף את כולם, וגם את הדף הזה של ייחוס, כמו שקראת לו, הוא גם יעלה לשם. הכל יהיה
טור שתוכלו להוריד, הכל מסודר. כמו כל שנה, לא משהו חדש. אמנון, תודה רבה. אם זה ימשיך כמו כל שנה, זה יהיה מושלם. זה ימשיך כמו כל שנה, כרגיל, מעולה. כל עוד אני יכול, אני כבר מבוגר. מעולה, מעולה. אז כל עוד... אתה הולך ומשתבח, אמנון. אמנון, אתה פג, אמנון. אמנון, יש לך שאלה של מישהי שהמיקרופון שלה דפוק. אני רואה ואני עונה. שגיא, בהחלט. בכל מושב יש ראש צוות שופטים, ובכל מושב יש דיון בין השופטים על הציונים, בהחלט. רק הוא צריך לעשות בשקט, שהצוות לא ישמע. כי כבר היו לנו דרך אגב מקרים של צוות בא ואמר, השופט הזה והזה היה נגדנו. דרך אגב, לשופטים החדשים, או מי שלא התנסה, רפי כהן שנמצא צוות השופטים, מישהו עושה לי רע. אוקיי, רפי כהן שנמצא פה עכשיו, ויש לו ברקע RBS כזה, הוא יושב ראש צוות השופטים, גם במהלך השיפוט, גם במהלך התחרות, כל שאלה, כל בעיה, כל אי התאמה, לפנות לרפי, הוא יסתובב בין הצוותים, והוא יסייע לכם. אני לא אהיה שם, אני יושב בחדר אחורי, ומקבל את התוצאות שאתם שולחים. רפי הוא בעצם יושב ראש צוות השופטים, הוא ינחה אתכם, הוא יעבור ביניכם, כל בעיה, כל צורך, רפי בשבילכם. כמובן, גם לפני התחרות, מי שרוצה עוד להחליף מילה או להתייעץ או להתלבט, אז מוזמן לפנות אליי. אני מופיע בקבוצות, אז יש לכם את הטלפון. כן, מי שגם רוצה לשלם לו, גם אין בעיה. לא רק זה, גם רפי וגם אני בדרך כלל מסתובבים ונכנסים לכל חדר, ותמיד אפשר לשאול שאלה. חברים, עוד שאלות, עוד בעיות? יש כבר? אמנון, מה הקוד לבוש? תקשיב טוב, זה לא, מה ששאלת זה לא מצחיק. לא מצחיק, אני שואל ברצינות. תקשיב טוב, לתחרות הזאת, בשונה מתחרויות קודמות, הוספנו תוספת ביוזמתו של משה קליינמן, יעלו צוותים על הבמה בהתחלה שפרית מנחה, ויקבלו תעודה על הפעילות שלהם במסגרת חרבות ברזל. אחד הצוותים, סתם דוגמה, מגיע מחיל רפואה, ומגיע לקבל את התעודה קצין רפואה ראשי, מקרפ"ר, שתבינו מה קוד הלבוש. זה תחרות מאוד מכובדת, תתלבשו מכובד, תתלבשו כמו שצריך, כי יהיו שם אנשים מאוד בכירים. עופר, למה אתה מחייך? דרך אגב, אמיר, יהיה בתחרות הקודמת. לך גם סמנכ"ל מאלביט בתחרות, הוא גם מגיע. לא יודע אם אתה מכיר את אבי רג'ואן, גם הוא מגיע לתחרות. מוכר השם. כן, אז הוא סמנכ"ל באלביט, יהיו אנשים מאוד בכירים שמלווים את הצוותים שלהם. הקיצר חולצה מכופתרת, מכנסיים לא קרועות וזהו. לפחות. בוא נגיד, אל תגיע עם טישרט ומכנסיים קצרים. בדיוק. אני בעוונותיי ביקרתי הרבה בבתי משפט, ויום אחד הגיע ככה לבית משפט, אז השופטת אמרה לו, אני עוד מעט יוצאים לסרופית של מציל, כי הגעת לשפת הים. חברים, תודה רבה לכם, נעמתם. אמנון, תודה רבה. אמנון, תודה רבה. תודה, היה כיף לראות אותך, אמנון. תודה רבה, ביי. אמנון, תישאר. כן, משה, מה רצית לדבר איתי? תודה רבה, אמנון, להתראות. אני שמעתי אתכם, רק הייתי בנסיעה. יובל, תודה. רק שנייה, תנו לי רק להפסיק את ההקלטה.